פרק ט"ז. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, הודע את ירושלים את תועבותיה, ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים לירושלים, מכורותייך ומולדותייך מארץ הכנעני, אביך האמורי ואמך חיתית, ומולדותייך ביום הולדת אותך, לא חרת שרך, ובמים לא רוחצת למשעי, והומלח לא הומלחת, והוחתל לא חוטלת. לא חסה עלייך עין לעשות לך אחת מאלה לחומלה עלייך. ותושלכי אל פני השדה בגועל נפשך ביום הולדת אותך. ואעבור עלייך ואראך מתבוססת בדמייך ואומר לך, בדמייך חיי, ואומר לך, בדמייך חיי, רבבה כצמח השדה נתתיך, ותרבי ותגדלי ותבואי בעדי עדיים, שדיים נכונו, ושערך צמח, ואת עירום ועריה. ואעבור עלייך ואראך, והנה עיתך עת דודים, ואפרוס כנפי עלייך, ואחסה ערוותך, ואשבע לך, ואבוא בברית אותך, נאום אדוני אלוהים, ותהיי לי. וארחצך במים, ואשטוף דמייך מעלייך, ואסוכך בשמן. ואלבישך רקמה, ואין עליך תחש, ואחבשך בשש, ואחסך משי. ואעדך עדי, ואתנה צמידים על ידייך, ורביד על גרונך, ואתן נזם על אפך, ועגילים על אוזנייך, ועטרת תפארת בראשך. ותעדי זהב וכסף, ומלבושך שש, ומשי ורקמה, סולת ודבש ושמן אכלת, ותפי במאוד מאוד, ותצלחי למלוכה. ויצא לך שם בגויים ביופייך, כי כליל הוא, בהדרי אשר שמתי עלייך, נאום אדוני אלוהים. ותבטחי ויופייך, ותזיני על שמך, ותשפחי את תזנותייך על כל עובר, לא יהי. ותקחי מבגדייך, ותעשי לך במות תלועות, ותזני עליהם, לא באות ולא יהיה. ותקחי כלי תפארתך מזהבי ומכספי אשר נתתי לך, ותעשי לך צלמי זכר, ותזני בם. ותקחי את בגדי רקמתך, ותכסים, ושמני וקטורתי נתת לפניהם. ולחמי אשר נתתי לך, סולת ושמן ודבש האכלתיך, ונתתיהו לפניהם לריח ניחוח ויהי, נאום אדוני אלוהים. ותקחי את בנייך ואת בנותייך אשר ילדת לי, ותזבחים להם לאכול, המעט מתזנותייך, ותשחתי את בני, ותתנים בהעביר אותם להם. ואת כל תועבותייך ותזנותייך לא זכרת את ימי נעורייך, ביותך עירום ועריה, מתבוססת בדמך היית. ויהי אחרי כל רעתך, אוי אוי לך, נאום אדוני אלוהים. ותבני לך גב, ותעשי לך רמה בכל רחוב. אל כל ראש דרך בנית רמתך, ותתעבי את יופייך, ותפסקי את רגלייך לכל עובר, ותרבי את תזנותייך, ותזני אל בני מצרים שכנייך גדלי בשר, ותרבי את תזנותך להכעיסני. והנה נטיתי ידי עלייך ואגרע חוקך, ואתנך בנפש שונאותייך,
בנות פלשתים הנכלמות מדרכך זימה. ותזני אל בני אשור מבלתי סובעתך, ותזנים וגם לא סבעת. ותרבי את תזנותך אל ארץ כנעם כסדימה, וגם בזאת לא סבעת. מה אמולה ליבתך נאום אדוני אלוהים, בעשותך את כל אלה, מעשה אישה זונה שלטת, בבנותייך גבך בראש כל דרך, ורמתך עשית בכל רחוב, ולא היית כזונה לקלס אתנן. האישה המנאפת תחת אישה תיקח את זרים, לכל זונות ייתנו נדה, ואת נתת את נדנייך לכל מאהבייך, ותשחודי אותם לבוא אלייך מסביב בתזנותייך. ויהי בך הפך מן הנשים בתזנותייך, ואחרייך לא זונה. ובתיתך אתנן, ואתנן לא ניתן לך, ותהי להפך. לכן זונה, שמעי דבר אדוני. כה אמר אדוני אלוהים, יען השפך נחושתך, ותגלה ערוותך בתזנותייך על מאהבייך, ועל כל גילולי תועבותייך וכדמי בנייך אשר נתת להם. לכן הנני מקבץ את כל מאהבייך אשר ערבת עליהם, ואת כל אשר אהבת על כל אשר שנאת, וקיבצתי אותם עלייך מסביב, וגילתי ערוותך עליהם, וראו את כל ערוותך. ושפטתיך משפטי נואפות ושופחות דם, ונתתיך דם חמה וקנאה, ונתתי אותך בידם, והרסו גבך, וניטטו רמותייך, והפשיטו אותך בגדייך, ולקחו כלי תפארתך, והניחוך עירום ועריה, והעלו עלייך קהל, ורגמו אותך באבן ובתקוך בחרבותם, ושרפו בתייך באש, ועשו בך שפטים לעיני נשים רבות, והשבטתיך מזונה, וגם אתנן לא תתני עוד. והניחותי חמתי בך, ושרה קנאתי ממך, ושקטתי ולא אכעס עוד. יען אשר לא זכרת את ימי נעורייך, ותרגזי לי בכל אלה, וגם אני הדרכך בראש נתתי נאום אדוני אלוהים, ולא עשית את הזימה על כל תועבותייך. הנה כל המושל עלייך ימשול למור, כאמא ביתה. בת אמך את, גואלת אישה ובניה, ואחות אחותך את, אשר גאלו אנשיהן ובניהן, אמכן חיתית ואביכן אמורי, ואחותך הגדולה שומרון היא, ובנותיה היושבת על שמאלך, ואחותך הקטנה ממך, היושבת ממינך סדום ובנותיה, ולא בדרכיהן הלכת, וכתועבותיהן עשית, כמעט קט, ותשחיתי מהן בכל דרכייך. חי אני נאום אדוני אלוהים, אם עשת סדום אחותך, היא ובנותיה, כאשר עשית את ובנותייך. הנה זה היה עוון סדום אחותך, גאון סבעת לחם, ושלוות השקט היה לה ולבנותיה, ויד עמי ואביון לא החזיקה. ותגבהנה ותעשנה תועבה לפניי, ואסיר את הן כאשר ראיתי. ושומרון, כחצי חטותייך לא חטאה, ותרבי את תועבותייך מהנה, ותצדקי את אחותייך בכל תועבותייך אשר עשית. גם את שאי חלימתך אשר פיללת לאחותך, וחטותייך אשר התעבת מהן,
תצדקנה ממך, וגם את בושי ושאי כלימתך, בצדקתך אחיותך. ושבתי את שביתהן, את שבות סדום ובנותיה, ואת שבות שומרון ובנותיה, ושבות שביתייך בתוכהנה, למען תשאי כלימתך, ונכלמת מכל אשר עשית בנחמך אותן. ואחותייך סדום ובנותיה תשובנה לקדמתן, ושומרון ובנותיה תשובנה לקדמתן, ואת ובנותייך תשובנה לקדמתכן. ולא הייתה סדום אחותך לשמועה בפיך ביום גאונייך, בטרם תגלה רעתך, כמו עת חרפת בנות ארם, וכל סביבותיה בנות פלישתים, השתות אותך מסביב, את זימתך ואת תועבותייך את נשאתים, נאום אדוני. כי כה אמר אדוני אלוהים, ועשיתי אותך כאשר עשית, אשר בזית עלה להפר ברית. וזכרתי אני את בריתי אותך בימי נעורייך, והקימותי לך ברית עולם, וזכרת את דרכייך, ונכלמת, וקחתך את אחותייך הגדולות ממך, אל הקטנות ממך, ונתתי את הן לך לבנות, ולא מבריתך. והקימותי אני את בריתי איתך, וידעת כי אני אדוני. למען תזכרי ובושת, ולא יהיה לך עוד פתחון פה מפני כלימתך, בכפרי לך לכל אשר עשית, נאום אדוני אלוהים.